احنا واسرائيل اخوانا. ايواني يا بيت كنيست الى مروكاين. ערב טוב. אני מהבית כנסת של המרוקאים. יש לנו את החזן של הבית כנסת שהמרוקאים קוראים לו אל-חכן. זה ראשי תיבות של חמר חרמנו. ולמה אני אומר את זה? כל הזמן שעולים לתורה ביום שבת, אף פעם החזן לא מוסיף ומתחילים לקרוא. תמיד לוקח לו רבע שעה שהוא מוסיף ומתחילים לקרוא. תמיד אתה עולה לתורה, גומר לברך, נותן התורה, ואז הוא מתחיל לחפש איפה זה. הקהל קולטים אותו בדבר, ביהודה, ויקחו, שלישי. היה. מה סבי? שקט. גמר לקרוא בתורה, בא לברך אותי, פתאום אין לו זמן. הבן אדם בספיד, לא מבינים מילה מהברכה. ניסי ברכה אותי מברך השם הטוב, בשמעון. איפה הוא נתקע, מה זה מתנדב, עומד. אתה אומר לו בשקט 50 שקל בצעקה לכולם, 5,000 שקל. ויש לנו גם את הגבאי של הבית כנסת, הוא גם בן אדם מדליק. יום שני וחמישי יש עלייה לתורה בתפילת שחרית. ראשון ושני עולים כהן ולוי. ושלישי הגבאי בוחר מישהו מהקהל. מתי הוא בוחר אותו? בתפילות השחר. תסתובב עם התלמיד והתפילין. שג'ביתיך, אלו בחשייה, אסרי עמסי ככה לא, אסרי עמסי עשי מלוקם, אתה לא תעלי, וגם אתה לא תעלי, איפה היית אתמול בלילה, איפה היית אתמול בלילה, אמא חיפשה אותך, וישנת בבית או למשרד, חפש אותך בהליקופטר כולה לוואי, תעניקו מוק, עגי מה תעזים לך, אם הוא עליך תמיד, אתה גם הוא. ויש גם את הגזבר של הבית כנסת, זה שגובה את הכסף. יום אחד הוא פוגש מישהו בשוק, הוא אומר לו, רבי אברהם, אתה עלית לתורה פרשת בחוקותיי. נדבת 200 שקל ועד היום לא שלמת אותם. ובגלל שלא שלמת אותם, שני מלאכים בשמיים תלויים ככה לעבר. מתלכדים, מחכים שתשאלים את הכסף. אז מה הוא עונה לו? אז מה הוא עונה לו? ולוקח 100 שקל, סחרר אחד. והשני עד ל-28 כאן יש ביטוח לאומי. תודה רבה. שמעון רגב. אם מחפשים את